שלום, אני רות חתם, אני יועצת לבריאות טבעית, יועצת לאורח חיים בריא. אני מלווה אנשים לתהליכים של ריפוי והחלמה בדרך של מעבר לאורח חיים בריא, לתזונה בריאה, וגם כן מלווה קבוצות לניקוי גוף, לריסטארט, להתחדשות. אז עכשיו האביב מסביב זו התקופה הכי טובה ומתאימה לעשות תהליך שכזה. לתת לגוף בעצם, כמו שהטבע מתחדש, גם לתת לגוף את ההתחדשות הזאת, להוציא פסולת החוצה ולהתמלא בכוחות חיים חדשים. ואת זה אנחנו עושים על ידי הכנסה של מאכלים מזינים, שזה כמובן כמה שיותר פירות וירקות, עלים ירוקים, דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, זרעים. כל המאכלים האלה שהם מזינים את הגוף ומאפשרים לו בעצם להתמקד בפעולת הניקוי, לשחרר ולהתמלא בהזנה חדשה. אז גם עכשיו בתקופה הזאת, ואולי אפילו דווקא בתקופה הזאת של הקורונה, שאנחנו ככה אולי מבוהלים, חוששים ממנה, אז זה הזמן להזין את הגוף, לחזק את המערכת החיסונית שלנו ולתת לו את הכוח באמת להתמודד עם כל מה שקורה סביבנו. התקופה הזאת של האביב גם מזמנת אותנו עוד יותר באמת להתחדשות הזאת. כמו שהאביב וכל הטבע בחוץ פורח ומתעורר לחיים, אז גם הגוף שלנו מבקש את ההתחדשות הזאת. ואין כמו הזנה של עלים ירוקים שממש צומחים עכשיו בחוץ ומלאים בערכים תזונתיים, בויטמינים, במינרלים, בכלורופיל, שגם כן מאוד מסייע בטיהור וניקוי הדם, התחדשות התאים וקבלה של אנרגיה חדשה. אז אני רוצה להכין אתכם היום שייק ירוק, שזה דבר אחד שבאמת אפשר להכניס. אנחנו נמצאים עכשיו בבית, ואם יש קצת פניות, להכניס פעם ביום שייק ירוק, זה פשוט דבר נהדר. אז מה אני שמה? אני שמה משהו כמו 6-8 עלי חסה שטופים, נקיים. אני מוסיפה חלמית, חובז הצרור ככה יפה שכתבתי בגינה. יש אותו עכשיו, ממש החלמית גדלה עכשיו כמעט בכל מקום, אז אם 100 מטר ליד הבית שלכם יש איזה שיח, אתם יכולים גם כן לקטוף. ואני מוסיפה עלי סלרי. אפשר להוסיף עלים נוספים כמו קייל, כמו פטרוזיליה, כמו נפתי חמנייה, רק צריך לדעת שהטעם שלהם קצת יותר דומיננטי, לכן אני אוהבת להתחיל עם העלים שהם יותר ניטרליים בטעם שלהם. וכמובן השייק צריך להיות מאוד מאוד טעים, ולכן אנחנו מוסיפים פרי להמתקה. אני מוסיפה עכשיו בננה, פה בננות, והנה אחת שממש הגיעה למצב בשל, היא מכוסה בנקודות שחורות, וזה המצב הכי בריא וטוב לאכול אותה. תראו, בפנים היא לגמרי לבנה. ככה אנחנו יכולים לאכול אותה ולא לחשוש מאיזה שהן בעיות או תופעות לא נעימות. אני מוסיפה תמר, מג'עול, פשוט רגיל. ואני מוסיפה סומסום מלא, שייתן לי גם שומן איכותי, גם סידן ברמה מאוד גבוהה. הוא מעשיר מאוד את השייק וגורם לו להיות יותר מסביע, ככה שגם מבחינת סובע, ואם אנחנו רוצים לשמור על משקל תקין, זה מעולה. אני מוסיפה משהו כמו חצי כוס מים, זה תלוי בחוזק הבלנדר שיש לנו, ולטחון. אז הנה, אחרי דקה של תחינה השייק שלנו מוכן. הוא יוצא ככה סמיך, שזה ממש נהדר, כי חשוב מאוד לשתות את השייק לאט, אפילו אפשר לאכול אותו ממש עם כף, טיפה לערבב אותו בפה לפני הבליעה כדי לאפשר עיכול תקין. זהו, מלא בכל טוב, שיהיה לנו ימים טובים וחג אביב שמח לבריאות.